חדשות הלילה מתחילות. רצח בחיפה. מיאסר עותמן, בת 27, גרושה ואם לארבעה ילדים, נורתה בראשה לעיני שתיים מבנותיה. זאת אחרי בן זוגה לשעבר. המאבק באלימות נגד נשים בישראל חייב לעלות לראש סדר עדיפויות. ביל קוסבי שוחרר, נהיה עם הדרמה בארצות הברית. בית משפט החליט לשחרר מהכלא את השחקן שהורשע בעבירות מין וישב כבר שנתיים. חשש מהתפשטות הווריאנט, רשימת היישובים האדומים מתרחבת, שקד מעוניינת לבטל לגמרי טיסות ממדינות אדומות. הגעתי להתחסן קודם כל כדי שאני אהיה בריאה, שאני לא אדבק, גם כדי לטוס לחול. התפרצות אחרת, תרמיתי העל זוהו לראשונה מחוץ לפתח תקווה, אבל אולי דווקא מעוף הכלולות שלהם יסייע לעצר את צעדיהם. וגם נפלט מהחום. המחיות מתמודדות עם גל החום הקיצוני במערב ארצות הברית וקנדה. לילה טוב לכם ולכן. נפתח עם כותרת מהדקות האחרונות. ראש המל"ל, המטה לביטחון לאומי, מאיר בן שבת, הודיע הערב לראש הממשלה בנט על פרישתו מהתפקיד. אנחנו רוצים לפנות ל... בהמשך לפני, מאיר בן שבת, כזכור, התבקש על ידי ראש הממשלה בנט להישאר בתפקידו, וזאת למרות כל מיני פרשיות שנקשרו בשמו במהלך הקדנציה. עמיחי שטיין, כתב המדיני, מצטרף אלינו. עמיחי, שלום. האם ניתן הסבר מצד מר בן שבת להודעת ההתפטרות? התחילה בן שבת, שנחשב לאיש אמונו של נתניהו כשכיהן כיועץ לביטחון לאומי, אמר מלכתחילה שהוא נשאר לתקופה מסוימת עד אשר ימצא מחליף. בעצם כרגע מה שמאיר בן שבת בהודעה הזאת עושה, הוא מסמן את הדדליין מבחינתו למצוא מחליף, וזה עד סוף אוגוסט. כלומר, הוא מודיע שהוא יישאר בתפקיד עד סוף אוגוסט. בינתיים, בזמן הזה, בעצם בנט יצטרך למצוא יועץ לביטחון לאומי אחר. מאיר בן שבת יערוך לו חפיפה מסודרת, ואז יעזוב את תפקידו. זה לא שמחר בבוקר צריך לומר מאיר בן שבת עוזב, זה לא מפתיע אף אחד, ידענו שזה הולך לקרות, אבל כרגע כאמור מאיר בן שבת אומר, אני מוכן להישאר עוד חודשיים, וזהו. ובזה תמה בעצם כהונתי, אני לא מתכוון להישאר מעבר לחודש. בוא נזכיר, בן שבת הוזכר כמחליף אפשרי לראש השבק בזמנו. נכון, צריך לומר שהשאיפה הגדולה של בן שבת עצמו זה היה באמת גם לכהן בסופו של דבר כראש השבק בתום כהונתו כיועץ לביטחון לאומי. כרגע צריך לומר לא בטוח שזה הולך לקרות. רק תזכיר של האחרונה, בנט העריך את כהונתו של נדב ארגמן, ראש השבק הנוכחי. אז שוב, בן שבת שבאמת עכשיו איש מקצועי לכל הדעות, צריך לומר... עד שנשלח לרב דרוקמן כדי לשכנע אותו שישכנע את בנט ושקד שישארו בממשלת נתניהו. ואז נשאלה השאלה איך פקיד ציבור שלא אמור לעסוק בעניינים פוליטיים מנוצל לצרכים האלה. נכון, דובי, צריך לומר, מצד אחד הייתה עליו לא מעט ביקורת באמת שנתניהו, בתקופה נתניהו, מאיר בן שבת גם היה כלי לצרכים פוליטיים, אבל... צריך לומר, בן שבת ידע לעבוד עם גורמים בארצות הברית, גורמים ברוסיה, הוא הכיר את המערכת, הכיר את מערכת הקשרים הבינלאומית, כלומר, ולכן באמת גם בנט ביקש ממנו להישאר בסוף, כי הוא אדם בעל ניסיון מהבחינה הזאת, שוב, למרות הביקורת ולמרות הקרבה שלו המאוד גדולה לנתניהו, ובאמת בנט ביקש ממנו להישאר בגלל הניסיון, בגלל מערכת הקשרים הנרחבת, אבל כאמור, בן שבת מודיע הערב, הוא יישאר עד סוף אוגוסט, בינתיים בנט יצטער למצוא מחליף. צריך לומר, אתגר לא פשוט, גם נשאלת השאלה, האם בגלל שמדובר על ממשלה עם רוטציה, האם בנט ולפיד ינסו לסכם ביניהם על מועמד מוסכם ליועץ לביטחון לאומי, כלומר שאדם שייכנס לתפקיד בתקופת בנט גם יחזיק בתקופת לפיד. כאמור, כרגע בנט בחיפושים אחר יועץ לביטחון לאומי חדש, אגב, אם אתה מעוניין, דובי. לא, תודה. תודה רבה לעמיחי שטיין. תודה. דרמה משפטית בארצות הברית הלילה סביב אחד הכוכבים הכי אהובים בעבר הרחוק שהפך להכי שנואים לפני שנתיים, עם הרבה מאוד תלונות על תקיפות מיניות נגדו. מדובר בשחקן ובדרן ביל קוסבי שכבר ישב שנתיים בכלא, ולפני כשעה
שוחרר. יש לנו תמונות ששודרו ברשת MSNBC, הנה הן, הרכב הלבן במרכז, מרכז התמונה הוביל את קוסבי ממתקן הכליאה שבו שעה בשנתיים האחרונות ממדינת פנסילבניה לביתו, ומוושינגטון מצטרף אלינו כתבנו נתן גוטמן. נתן, שלום. איך זה קרה? די מפתיע, נכון? זה לא שחיכינו להחלטה דרמטית של בית המשפט העליון של פנסילבניה. כן, כל הדיון המשפטי בעניין של קוסבי היה קצת מתחת לרדאר, כי בסופו של דבר... שים לב, הוא מסמן וי, הרגע ראינו, עם יד סימן וי למצלמה שטסה מעליו, נתן. כן, כן, הוא איש חופשי ומאושר עכשיו, ומסתבר שמאז שהוא נכנס לכלא, הוא לא ויתר על המאבק המשפטי הזה שלו, שזה משהו שאנשים שיש להם את האמצעים כנראה יכולים לעשות, ועורכי הדין שלו לקחו איזשהו ניסיון לונג שוט של לראות אולי זה בכל זאת יפעל, והטיעון שלהם בעצם היה טיעון משפטי טכני כמעט. הם אמרו, תראו, הדיון הזה באותה פרשה שבה הוא הורשע בכך שהוא סימם ואחר כך אנס אישה, הדיון הזה התנהל בתביעה אזרחית, ובתביעה האזרחית הזאת הוסכם, התובע בשעתו הסכים שהוא לא מתכוון להגיש כתב אישום נגד קוסבי. אז איך אפשר אחר כך שתובע אחר יבוא וישתמש בחומר הזה כדי להגיש כתב אישום? אף אחד לא באמת חשב שזה משהו שיכול לפעול, ולכן איש לא התייחס לזה. והנה, בית המשפט העליון של מדינת אילינוי פוסק היום שזה אפשרי. אוקיי, אז זה לא שהמקרים עצמם שבגינם הוא הורשע, משהו השתנה בהם, כן? כלומר, היה משהו עקרוני, ראשוני וטכני, כמו שאמרת, בגביית העדות שבה כביכול קוסבי הפליל את עצמו. בשימוש בעדויות האלה בעצם, והשופט אומר זה עניין חוקתי, אתם לא יכולים להשתמש בדברים שהם אסורים כעדויות בגלל שהם כבר נדונו וסוכמו בסיבוב קודם. לגבי הטענות עצמם שום דבר לא השתנה, אין כאן טענה שהאישה לא דיברה אמת, אין כאן טענה שהוא לא עשה את הדברים המיוחסים לו. בסופו של דבר היו יותר מ-50 תלונות נגד קוסבי החל משנות ה-60, הוא נשפט על אחת מהתלונות האלה, על אחד המקרים האלה שלא הייתה עליו התיישנות, ולכן אפשר היה לשפוט אותו שם. העובדות לא השתנו בכהוא זה, וכמובן שזה בעצם מה שהציבור האמריקני אומר עכשיו. אנחנו שומעים את זה בשעות האחרונות מפעילות ומפעילים שאומרים, תראו, האיש הזה הוא עדיין עבריין מין מסוכן, והנה הוא יוצא לחופשי וחוגג כגיבור בגלל אותה פסיקה שלדעתה משנויה במחלוקת. כן, הצופה פרופסור יובל בלשן מאיר לנו, חבר'ה, זה בכלל לא טכני, זה מהותי, זה פרי העץ המורעל, אותה הצעת חוק שעליה עובד שר המשפטים גדעון סער, שאומר שצריך לעשות הכל כחוק לפי הסדר, אחרת הכל קורס. תודה רבה לנתן גוטמן מוושינגטון. תודה, נתן. כעת לתמונת מצב בענייני הקורונה, התחלואה ממשיכה לטפס לאט לאט, בעיקר הודות לזן הדלתא. היום הובחנו כמעט 300 מאומתים ב-230 יישובים בארץ. כוכב יאיר צור יגאל בראש רשימת היישובים האדומים. במונחים שלנו העלייה היא משמעותית. אנחנו קופצים בין 7-10 מדי יום בכל אחד מהימים האחרונים. ציון הרמזור שלנו ב-9.8. אנחנו פועלים על פי התו הירוק, למרות שתקנות שעת החירום ביטלו את התו הירוק. בינתיים לפחות אין עלייה במספר המאושפזים במצב קשה. מספרם נותר על 25 בני אדם, פחות או יותר. נתון החולים קשה הוא חשוב. זה המדד שעליו מביט קבינט הקורונה, בכל מה שקשור להטלת מגבלות נוספות על הציבור, מה שאנחנו כמובן לא רוצים. ברמות האחרונות החלו להחליף צבעים גם יישובים ערבים, שפרם, קלן, סואטאי, בערערה, בהם יש פחות בדיקות, ולכן יש יותר חשש מתחלואה סמויה. ומעל הכל ניצבת עדיין משימת חיסון בני הנוער. הגעתי להתחסן קודם כל כדי שאני אהיה בריאה, שאני לא אדבק, גם כדי לטוס לחול ושנחזור שגרה כמה שיותר מהר. בהתחלה קצת כי פחדתי שזה יכאב או משהו, אבל זה בכלל לא כאב, אני שמחה שהתחסנתי. ראש הממשלה בנט הציב יעד של 350 אלף בני נוער מחוסנים עד 9 ביולי, אבל נוב ראובני כתבה לנו בריאות, מעריך שהיעד הזה לא יושג, ושעד הדדליין יחוסנו רק 200 אלף בני נוער במנה הראשונה בלבד. לכל מי שיאחר את המועד, 9 ביולי, לא יינתן חיסון, כי תוקף החיסונים שבידי ישראל יפוג כזכור בסוף יולי, מה שלא יאפשר מנה שנייה בת תוקף, 21 יום אחרי הראשונה, עד שיגיעו משלוחים חדשים, ואלה מתי, מי יודע ומי יודעת.
על רקע ההתפשטות, שינויים צפויים בנתב"ג, טרמינל מספר 1 כבר הוכרז כטרמינל אדום לטיסות מיעדים אדומים, כרגע הודו ורוסיה בלבד, אבל שרון ג'אן כתבנו שהיה ערב בנמל התעופה, שרון, זה הולך להתרחב ממש בקרוב כנראה, שרון. כן, לילה טוב לך דובי מטרמינל 1, הטרמינל האדום כאן בנתב"ג. היום מגיעה לכאן שרת הפנים איילת שקד ולמעשה בוחנת מקרוב את אותה כניסה של אנשים שמגיעים ממדינות אדומות, בעיקר רוסיה והודו, אבל גם רומזת על כך שיהיה כאן הרחבה משמעותית של הטרמינל, כנראה על רקע העובדה של הרשימה הזאת של המדינות האדומות שמתעדכנת מעת לעת, ייכנסו כנראה מדינות נוספות, זה משמעותי, ולכן האזור שאתה רואה מאחורה יורחב, גם המסועים, גם בדיקת הקורונה שעושים כאן כל האופרציה הזאת, כמו שזה נראה עכשיו, כבר בשבוע הבא. יותר מזה, אומרת לנו השרה שקד, ייתכן שלא יהיה מנוס מסגרה יותר משמעותית של נתב"ג, היא אומרת, תלוי כמובן ברמות התחלואה. היא אומרת שמבחינתה היא הייתה רוצה לקדם מהלך שבו מדינות אדומות באופן כללי, כמו רוסיה, כמו הודו, כמו אולי אפילו האמירויות שעתידות להיכנס לשם, שלא יהיו משם טיסות בכלל, ולא רק טיסות לאזור הזה של טרמינל אחת. אתה זוכר בסבבים הקודמים של הקורונה שהיו טיסות מיעדים מיוחדים, כמו למשל מניו יורק או מפרנקפורט, ייתכן שאנחנו בדרך גם למודל הזה, ככל שנראה את מימדי התחלואה הולכים, נקווה כמובן שזה לא יקרה. טוב. תודה רבה לשרון איתן. כמה שלא דובר בשנת הקורונה 2020 על העלייה הדרמטית במספר מקרי אלימות במשפחה, עלייה של 800% בפניות למשרדי הרווחה, עלייה של 22% במספר התיקים שנפתחו במשטרה, דבר משמעותי לא נעשה כדי לעצור את המכה. היום נרצחה מיסר עותמן, בת 27 מחיפה, אם לארבעה ילדים, הקטנה שבהם בת 4 בלבד. החשוד המרכזי הוא בעלה לשעבר, חן ביאר כתבנו בחיפה, היה ערב מחוץ לזירת הרצח. חן, ביתה של מיסר עותמן, עוד מקרה היום ועצוב לסטטיסטיקה הזו, חן. כן דובי, מיסר עותמן, בת ה-27, נורתה הבוקר למוות, נרצחה בדירתה בבניין הזה שכאן מאחוריי. השכנים שמעו את כל הירי והזעיקו את כוחות ההצלה ואת המשטרה. הבנות שלה, הצעירות מבין הארבעה, בנות 4 ו-5 בלבד, היו עדות למחזה הזוועה הזה. אחד השכנים אסף אותן מהדירה לביתו ומשם הם הועברו לשירותי הרווחה. גם הילדה הבוגרת יותר בת 9 והילד בן 6 קיבלו את הבשורה והועברו לשירותי הרווחה כאשר הם סיימו את יום הלימודים האחרון לשנה הזו בבית הספר. המשטרה מנהלת מצוד אחר בן זוגה לשעבר, הגרוש של מיסר עותמן, הוא כרגע החשוד המרכזי בביצוע. המעשה על פרטי החקירה הוטל צו איסור פרסום. לא נרשמו בעבר תלונות שלה כלפיו, אבל אנחנו כן מבינים משיחות עם אנשים שקרובים לבני משפחה וחברים, שבהחלט היו סימנים מדאיגים מאוד, והדבר הזה היה ידוע גם לאנשים הקרובים למיסר, שיכלו להבין מאירועים שהיו בשבועות האחרונים, וגם מדברים שהיא סיפרה להם שהיא נטולה בסכנה ושהרע ביותר עלול לקרות. לצערנו המידע הזה לא הועבר הלאה לרשויות, והרצח המזעזע הזה לא נמנע. כאן מאחורינו בני המשפחה עדיין בשעה הזאת נמצאים כאן בסוכת האבלים שנפתחה, בעוד חקירת המשטרה נמשכת. יום עצוב מאוד כאן בשכונת חליסה בחיפה, דובי. ואכן, אכן הערה ביותר קרה. תודה רבה לכן ביאר. לפוליטיקה, חוק האזרחות ממשיך לטרוד את מנוחת הקואליציה, ואם להתחיל מהסוף, נכון לשעה זו, הוא עדיין תקוע. הערכת תוקף החקיקה הזו, שמגבילה מתן אזרחות או תושבות לפלסטינים שנשואים לערבים ישראלים, כבר מוגדרת משבר קואליציוני. סולימן מסעוד סיפר לנו בחדשות הערב ששרת הפנים איילת שקד נפגשה היום שוב עם יושב ראש רע"מ מנסור עבאס, ובנפרד גם עם השר לשיתוף פעולה אזורי עיסאווי פריג' ממרץ, אבל לא הושגו הסכמות. עם זאת, הלילה עוד צעיר, שקד ועבאס אמורים עוד להיפגש בשנית. בינתיים האופוזיציה ממשיכה להרים כמה שיותר קשיים משלה, זה תפקידה. מיכאל שמש כתבנו הפוליטי מספר שראש האופוזיציה נתניהו כינס היום כמה מראשי המפלגות והודיע שהוא לא ינהל מסע ומתן עם הקואליציה על החוק, לפחות לא מסע ומתן רציני. עכשיו למגפת הפרוטקשן. מסעדת BBB בראש פינה הותקפה אמש ככל הנראה על ידי גורמים עבריינים עבור דמי חסות. אנחנו 12 שנה פה, הכל בסדר, אין לנו אויבים, אנחנו חיים טוב. מלחיץ? ממש לא.
המסעדה נפרצה, אחד החלונות נסדק במכת אגרוף, כדורי תחמושת הונחו בפתח, סוג של איום. רק לפני 4 ימים בוצע ירי לעבר מסעדת כביש 90, 5 דקות נסיעה מה-BBB בצומת מחניים, שם הנזק היה אף יותר גדול, זגוגיות נופצו, חלק מהעובדים היו בפנים בשעת הירי, בעלי עסקים בצפון סובלים כבר שנים מהצתות, גניבה, השחתת רכוש והנזק נאבד במיליונים, אבל כשהמשטרה מגיעה לגבות עדויות, איש לא מוכן לדבר. זה טרור שמופעל עלינו. אצלי זה פעם ראשונה, אבל בהחלט בסביבה פה, את הכל בשתיקה, אף אחד לא יודע, אף אחד לא מדבר, אבל זה ברור שיש פה. המשטרה בודקת גם כיווני חקירה נוספים. עכשיו לתחקיר ששודר כאן אצלנו בחדשות הערב, אתמול והיום, על כוכבי הרשת מישל ודניס, מעורר הרבה עניין, לילה טוב לדניאל עזר שעבד עליו. אלן דובי. ברכות על התחקיר. אני באמת רוצה להבין, כי לא בטוח שהבנתי עד הסוף, על מה שמו כסף האנשים בעמוזה? מה זה המשפח השיווקי הזה? מה זה הכנסה פסיבית, ולמה לזה, אף אחד לא לימד אותי שיש דבר כזה כמו הכנסה פסיבית, כי אני כל חיי עוסק בהכנסה אקטיבית. אם רק היו אומרים לי שיש מסלול מוצלח שכזה. קודם כל אני אגיד לך שאתה בחברה טובה. יש הרבה שלא הבינו, וזה היה חלק אבל מהפרקטיקה, שאנשים לא הבינו עד הסוף. כן. מיליונים, מיליונים, מהר. למרות שבגדול היה לזה מטרה שעל פניו הייתה יכולה להצליח. מישל ודניס מכירים אותם, מושיעות רשת, יש להם מאות אלפי עוקבים, מיליוני צפיות בסרטונים שהם עשו, ככה הם גם התפרנסו בעבר, עשו כל מיני סרטונים ויראליים למוצרים מסוימים, מכרו, הכניסו כסף, ככה גם הייתה אמורה להיות החברה שלהם. עד עכשיו קשר ולגיטימי. לחלוטין. הם היו אמורים לקדם מוצר או בעל עסק מסוים, כתוצאה מזה נכנס כסף לחברה, והיה אמור להתחלק 50% לחברה, 50% למשקיעים. שאז זה למעשה הקמפיין השיווקי. אני אינסטלטור, אני רוצה לקדם את האינסטלציה שלי. נכון. אני בא אליהם והם עושים איזה סרטון כזה. אמורים. זה מה שהיה אמורים לעשות, אבל אתה כמשקיע לצורך העניין שמת מינימום 2,000 שקלים, יש אנשים ששמו שם, אני חייב להגיד לך. זה בחור צריך 40,000 שקל, משוחרר מוצר, ויותר גם, נכון? אפילו 100,000 ואפילו 500,000 שקלים, יש אנשים ששמו שם. עכשיו, אתה לא רואה על מה אתה שם את הכסף, לא ראית את הקמפיין הזה. כן, אני מחכה להקלקות, כן? אתה מחכה לראות את זה אולי בפייסבוק, בפייסבוק, בגוגל, אתה יודע שזה יקפוץ לך, נגיד איזה סרטון של מישל, כמו שאתה אומר, עם אינסטלטור, עם עורך דין, מוכר אולי טלפון וכדומה. אבל הם לא הראו לך את הקמפיין ששמת. הם אמרו לך, תן לנו את הכסף, אנחנו עם הכסף שלך נעשה מה שצריך, נעשה את הפעולות שלנו, ואתה מזה תקבל הכנסה פסיבית, וראינו באיזה סכומים נקבו שם, 80,000, 20,000. טוב, אני אצטרך ללכת לעשות האינסטלציה בסוף, נכון? זה לא הכל פסיבי. לא, אתה כמשקיע זה פסיבי, אתה שם להם את הכסף, ואתה יושב רגל על רגל, והאלפים פשוט ייכנסו לך לחשבון הבנק, וראינו איך הם מבטיחים באיזו יוהרה, תוך 8 חודשים, החזרי תשואה, החזרי השקעה, והם הראו, אנשים שמו כאן מאות אלפים והחזירו תוך 8 חודשים, וזה באמת בגלל שהם נתפסים מאוד כאמינים. הרי אנחנו יודעים שהשניים האלה בשנה האחרונה גם צברו תהילה והכרה. חברתיים כאלה, עם הכלבים. הכלב בבת ים, שאנחנו זוכרים את העד המאוד גדול שהיה, שהוציאו מאות לרחובות עם אותו מתעלל בכלב שמישל ודניס נכנסו אליו הביתה. בוא נראה רגע קטע מהתחקיר, מה שהתמונות הראשונות שלו מתמול, הנה. כנסו כאן הליק למעלה, אנחנו מסבירים איך כולכם יכולים ליהנות מהכנסה פסיבית בלי לעבוד ולהתרכז בעבודה שלכם. האמנו בזה שנכנסנו באמונה שלמה שזה הדבר הכי טוב שקרה לנו. היינו בטוחים שאנחנו הולכים להתעשר. יש לנו פה אנשים עושים הכנסה פסיבית, 80,000 שקל בחודש, פסיבית. הם מלמדים אותנו לזהות את הלקוחות החלשים, איך באמת זה הם נוצאים מהם כסף. מעניין אתכם לשמועות, שירו פרטים. אוקיי, השתכנעתי, פסיבי זה הכי טוב. כן, אבל רק נסביר אז מה הייתה הבעיה פה, כי עד עכשיו, כמו שאמרת, הכל נראה לגיטימי והכל נשמע ורוד. אז איפה הכסף? רק שמה קרה? שלא היו כל כך קמפיינים. זאת אומרת, הם לקחו את הכסף. לקחו כסף. ולכאורה מה? ולכאורה לא עשו קמפיינים, אבל שילמו פה ושם רווחים למשקיעים, אלא שהכספים האלה מקורם, זה מה שעולה בממצאי התחקיר שלנו, לא היו מפעילות אמיתית, כמו שאתה אומר, מכירת טלפון, אינסטלטור וכדומה, אלא מכספים של משקיעים אחרים השקיעו בחברה, ואז למעשה זה מין גלגל כזה. סוג של פירמידה כמו שנרמז שם על ידי. יש מי שקוראים למודל שלהם פונזימידה. זאת אומרת שזה שילוב. משולב פירמידה של הפונזי, שלמעשה המשקיעים לא היו צריכים לגייס עוד חברים, כמו בפירמידה רגילה, אבל כן ראינו שם סיבובי כספים. זאת אומרת, החברה שילמה למשקיעים רווחים בגלל משקיעים
נוספים שהגיעו. אבל לא רווחים גדולים מהשקעתם. זה נכון, עוד לא קרה. זה לא קרה. זה אולי יקרה בשנת... לפחות עם הרוב שאני דיברתי איתם, ושוב, זה נקודה מאוד חשובה, זה לא רווחים שמקורה מפעילות של החברה. בואו נראה מה קורה כשאתה נכנס פנימה אל תוך המשרד. כן. הנה. אהלן, מה נשמע? אהבתי את הכניסה הזו ככה. קודם כל, סתם שתדע. כן. יש קבלות להכל. כן. אנחנו בהליך משפטים מול חברה שהקצה אותו מבצע. איזה חברה? באת לצעוק ולשאול שאלות. באתי לקבל תשובות. קרתם את פאפה. רגע. איפה זה עומד עכשיו? הכל רק בתביעות אזרחיות של המשקיעים נגדם, או שיש פה גם היבטים פליליים שנבדקים? כן, אז כרגע כבר יש תביעות, כמו שאתה אומר, אזרחיות של אנשים שטבעו את החברה, שרוצים כספים, אחרים כבר, אנחנו יודעים, פנו אליהם, אמרו לנו, רבק, לא סיפקתם לנו שום מוצא, נתנו לכם עשרות אלפי שקלים, תחזירו לנו לפחות את הכסף שלנו. החברה לא רוצה לעשות את זה, היא מאיימת שאם היא תצטרך להחזיר את הכספים, היא תפשוט את הרגל, ומאוד יכול להיות ככה בהערכה די גסה או לא גסה, שגם המשטרה תיכנס כאן לתמונה, אחרי שראינו בדיוק מה הבטיחו ומה בסופו של דבר. היא תיכנס אבל כניסה אקטיבית לפרשה, כן? לא פסיבית. יכול להיות שיהיו גם תלונות מצד אנשים שנפגעו משם, כן? דניאל זר, תודה רבה. תודה. סקוטלנד צהלה ושמחה אחרי משחק היורו, סוג של דרבי נגד אנגליה, שנגמר בטקו. הנה את הזכורת. כך זה נראה ב-18 ביוני, ועכשיו, כמעט שבועיים אחרי, אתם בטח מנחשים ומנחשות מה קרה. כמעט 1,000 אוהדים של סקוטלנד שנסעו למשחק בוומבלי חזרו עם קורונה. ולפי שירותי הבריאות בגלזגו, כ-1,000 סקוטים נוספים נדבקו באירועים אחרים של היורו 2020. בסך הכל 1,991 נשאים הובחנו בימים האחרונים, והם נדבקו באירועים של הטורניר. המספרים האלה מתפרסמים על רקע הכוונה שמתגבשת בין מנהיגי האיחוד האירופי להזיז את אירועי הגמר וחצי הגמר מלונדון, שם כידוע מתפרץ זן הדלטה. ביממה החולפת נמצאו בבריטניה 26,000 נדבקים חדשים. I shared with MEPs my personal conviction that UEFA needs to assess very carefully the situation in the semi-finals and the final in Wembley. שקלו. עכשיו למשהו שקרוב לליבי, או לברידי יותר נכון. הנה גבר שקיבל חיסון רוסי נגד קורונה, הוא מחליט לשתף אותנו, איך נאמר, בקצת יותר מדי פרטים. פירו וקולה, вообще ничего не чувствовал. Где-то часа через 4, ну так чувствовалось вместе укола, так небольшая чувствительность появилась. После второго я сделал в 12 часов дня, в 12 часов ночи измерил температуру. Температура была 37,2. Лег спать, проснулся, 36,6. Все. לא, לא בלתי מעניין לחלוטין, כן? נשיא רוסיה ולדימיר פוטין קיים היום את אירוע השאלות ותשובות המסורתי שקורה אחת לשנה. פוטין מקבל שאלות מאזרחי המדינה, ומסיבת העיתונאים הזו משודרת במשדר מיוחד בערוצים הממלכתיים. מבקריו של פוטין טוענים שום דבר בקרקס תקשורתי, שאלות מוכנות מראש, אבל דווקא הפעם התקבלה תשובה לשאלה שעליה הוא סירב באופן משונה להבהיר עד היום. איזה חיסון בדיוק הוא קיבל? Все-таки исходило из того, что мне нужно быть защищенным как можно дольше, и принял для себя решение привиться вектором, привиться спутником Ви. Тем более, что вооруженные силы у нас прививаются спутником Ви, а я все-таки верховный главнокомандующий. לא ברור למה פוטין חיכה זמן רב כל כך בכלל להתחסן. נשיא רוסיה חוסן לפי הודעה של הקרמלין במנה הראשונה בחודש מרץ, ובמנה השנייה באפריל, כשרוסיה הייתה הראשונה להתחיל להתחסן כבר בתחילת דצמבר. אולי חשש ממה שמוהלים לו שם באמפולה. למי שתוהה למה לא פורסם תיעוד של ההתחסנות, הרי עיניים, כן? פוטין פיזר רמזים. פפורדי וידאו. Я не думаю, что это так уж важно, показать видео. Ну а если бы делали прививку не в руку, а в другое место, тоже надо было показать видео.
לא נגיף, אבל סוג אחר של התפרצות שמתרחשת ממש בימים אלו בלב ליבה של המדינה. תרמית העל הפורמוזני זוהה בימים האחרונים לראשונה בישראל, בתחילה בפתח תקווה, כעת זה מתפשט ליישובים הסמוכים. איתנו דוקטור גל זגרון, שלום לך, מנהלת אגף מזיקים והדברה במשרד להגנת הסביבה, מה שלומך? ערב טוב. קודם כל, ותכף נראה תמונות של תרמית העל הזה, אנחנו מכירים תרמיתים די הרבה זמן פה בארץ. מה הופך את התרמית הזה לתרמית על ומאיפה הוא הגיע? התרמית הזה הוא תרמית פולש. התרמיתים שנמצאים בארץ הם חלק מהמערכת האקולוגית בארץ, ויש להם תפקיד מאוד מאוד חשוב. לפעמים הם בהחלט יכולים להזיק למוצרי עץ ולבתים, אבל הם לא כמו התרמית הפולש הזה, שהוא מין זר שפלש לפה, והוא תרמית מאוד מאוד מוצלח, לכן קוראים לו תרמית על. מקורו בבורמה? איך הוא עשה את כל הדרך מבורמה עד הנה? מיינמר היום, כן? כן, כנראה יותר מדרום מזרח אסיה, מדרום ככה מסין, אבל יכול להיות שהוא גם חדר עלינו ממדינות אחרות שהוא כבר פלש עליהן, כמו ארצות הברית. אבל הוא אף או שאחת התזות אני מבין שהוא חדר דרך ריהוט שהגיע הנה אולי במחולות מסין? זה גם יכול להיות. כן, הדרך היחידה זה שהוא ייכנס לארץ, זה באמת דרך איזשהו פריט עץ שיש בפנים מלך ומלכה שיכולים להמשיך להתרבות, או מלכה מופרט. זה לא חסידות נודדות, כן? כן. אז הוא נכנס בתוך ריהוט. מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים את הנחילים בפתח תקווה, נכון? זאת הפעם הראשונה בעצם שתיעדנו בארץ מעוף כלולות. אפשר לראות אותם ממש מגיחים מתוך העץ, מתוך האקליפטוס, שנראה חי לגמרי. לא רואים שהוא פגוע ככה ביום-יום. תסביר לי מי שלא אומרים, מעוף כלולות זה דבר שקורה פעם בשנה? זה דבר שקורה פעם בשנה, ואנחנו לא ידענו בדיוק מתי זה יקרה עם התרמית הזה, כי בכל מדינה שהוא פולש אליה, הוא עושה את זה בתקופה קצת אחרת. והוא עושה את זה גם בזמן מאוד מסוים. זה מתחיל בערך ב-8:05, והסתיים כבר עד לרבע לתשע. די! פעם בשנה, בין 8:05 לרבע לתשע, התרמית חוגג, מתקלל, אם אפשר לקרוא לזה ככה, כן? וזהו. הוא עושה את זה במשך חודש, בניסיון להפיץ את עצמו, בניסיון לייסד קינים חדשים. אוקיי. אז זה התחיל בפתח תקווה, כי המחולה הספציפית הגיעה לפתח תקווה? או מחולה, או פריט ריהוט שמישהו קנה, או עמודים מעץ שמישהו היווה. אי אפשר לדעת בדיוק באיזה פריט עץ. ואיך הוא התפשט ליישובים הסמוכים? הוא מייצר את הקינים האלה בקרקע, ואז כשהוא מספיק מבוסס, הוא עושה את המעוף כלולות הזה, ובמעוף כלולות הזה יכולים לעוף באזור 70,000 פרטים מתרבים. כלומר, מי שנקלע לחתונה הזאת בפתח תקווה, בין 8:15 ל-9:15, ממש שזה לא יהיה, ראה מחזה נדיר, קצת דוחה, זה נראה למה, מכאן. למה, הם מקסימים. כן, אוקיי. ממש. אנחנו רוצים שהם יתרבו כאן בארצנו, לא, או שחייבים לעצור את התופעה? אנחנו חייבים לעצור את התופעה הזאת. אני חייבת להודות שאף מדינה לא הצליחה, מדינה שהם פלשו אליה, לא הצליחה לעצור אותם, אבל... אנחנו מקווים שאולי נהיה הראשונים שיצליחו. אוקיי. תרמיתים נמצאים בארצנו. היו בארצנו 1981, קולבוטק, הנה קטע ששלפנו, טענו לחשיפה ראשונה של תרמיתים. בואו נראה. וכך נראה ארון תרופות באחד מסניפי קופת חולים בבאר שבע. כאן כבר ידעו להגדיר את התופעה בצורה מדויקת יותר. את הנזק הכבד גרמו אמנם אותם נמלים לבנות, אבל כאן ידעו שקוראים להם תרמיתים. חרקים עתיקים מאוד, הם קדמו לא רק את האדם, את רוב בעלי החיים שחיים היום על פני על האדמה, הם קדמו להם. תרמיתים הם בין היצורים המועטים בעולם המסוגלים לעכל, זאת אומרת, לא רק לאכול, אלא גם לעכל תאית. אני ראיתי שכונה שלמה ששרון בנה בתחילת שנות ה-90, כשהעולים מרוסיה הגיעו, זה היה איפשהו בדרום. בבאר שבע. בבאר שבע, נכון? שכל הקירות אכולים בתרמיתים. זה היה פשוט לנקות את השכונה מעל פני האדמה. זה יכול לקרות גם לבתים של החברים המסכנים בפתח תקווה, גם זה יכול להגיע עד לשם? השכונה שאתה מדבר עליה היא הייתה שכונה שכל הבית כולו היה מורכב מעץ, ואז כשהתרמיתים הקו זה באמת היה נזק מאוד גדול, ואני חושבת שזה עלה למשרד השיכון עשרות מיליוני שקלים אז. נכון. היום אנחנו כמעט ולא בונים בעץ, ולכן יחסית גם פתח תקווה זאת לא עיר שיש בה הרבה בתים מעץ. ולכן אז מה, ראית איקאה או לא רק איקאה, הם אלה שמועדים לפורנו? ראינו את זה בארונות חשמל מעץ, משקופים מעץ, ארונות מטבח מעץ, וגם כמובן בחוץ, הנה אנחנו רואים אותו מגיח ממש מעץ חי. במילה, איך מנטרלים את הנגע הזה?
אחרי הרבה מאוד ניסיון במדינות אחרות שהוא פלש אליהם, כנראה שהדרך היחידה לעשות את זה זה דרך שהיא ארוכת טווח, בעזרת פיציונות שיש בהם מעכב גדילה שהוא מושה. זאת אומרת שהוא לא הורג מיד, ואז הם מעבירים את זה מפועל לפועל. עד שיגיע למלך ולמלכה. ותסל אותם. דוקטור גל זגרון, ימני לעקוב אחד, עניין הזה, הרבה תודה שהגעתם. הפסקה ומיד חוזרים עם מכת החום במערב ארצות הברית וקנדה. יש לי תסמונת טורט. עד שתבוא הרוח אתה. וואו. יס. עשית את זה נורא מהר. תלטף ותקלף ממך קליפה. אני אגר שאת כאילו צ'יל אבאוט את. יואו, מי גוד. תנו לעבוד, סדרה חדשה. בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. עכשיו בלוטו הפרסים גדולים במיוחד. בלוטו 32 מיליון שקלים, ובדה בלוטו עד 64 מיליון שקלים. אופה! החיסון נגד נגיף קורונה הורחב לבני 12 עד 16. לאחר בדיקות מחמירות שבחנו את יעילות החיסון ואת בטיחותו בקבוצת גיל זו. בארצות הברית חוסנו עד כה 2.5 מיליון נערים ונערות. החיסון יעיל נגד נגיף קורונה. בישראל התחסנו עד כה כ5.5 מיליון איש, ובזכותם חזרנו לשגרה. עקב העלייה בתחלואת קורונה בקרב צעירים, המגפה עלולה להתפרץ שוב. לכן, משרד הבריאות ממליץ לחסן נערים ונערות בני 12 ומעלה. החיסון הוא הדרך להיות מוגנים מפני זנים מסוכנים של קורונה, להימנע מבידוד ולהפחית את ההדבקה בישראל. החיסון הוא הדרך להגן על בריאות בני הנוער ולשמור על השגרה. אני את הילדים שלי חיסנתי. הגנו על הילדים שלכם. לכו להתחסן. אני את הבת שלי חיסנתי. ומה איתכם? יש לכם עוד שאלות? הסתמכו רק על מידע מוסמך ומאמן, או היוועצו ברופאה המטפלת. לתיאום תור לחיסון, פנו לקופות החולים. גל חום היסטורי והיסטרי פוקד את מערב ארצות הברית ואת מחוז בריטיש קולומביה שבקנדה. לרוע המזל, מעטים שם מצוידים במזגנים. אז זה בדיוק הזמן למסיבת בריכה. הפעילות ההודיות, סמודרה וצ'נדרה, מגן החיות של פורטלנד, אורגון, מפגינות כישורי צלילה מרשימים. 46.6 מעלות צלזיוס נרשמו במדינה של החוף המערבי של ארה״ב ביום שני האחרון. 44.4 ביום ראשון ו-42.2 ביום שבת. כנראה שמדובר באיזו סדרה מתמטית מעניינת, אבל מעל הכל מדובר בשבירת כל שיאי החום במערב ארצות הברית אי פעם. אבל התחוממות גלובלית או לא התחוממות גלובלית, יום בקאנטרי אינו מושלם בלי משהו לנשנש. ופלחי אננס הוגשו לשפת הבריכה. אפשר להזמין חברים מבחוץ, יש מישהי שאולי תשמח. Hi, pretty girl. You relax, enjoy the coolness. זו איילה הרע. איילה הרע, וגם היא באורגון, שנמלטה מהחום, לגינה מוצלת של השכנים, שערכו אותה די יפה. ויש לנו עוד תמונות מפארק מים אחר בקנדה, שם סוס רב תושייה תופס עמדה מתחת למזרקה, ומשתכשך שם. בטוח ששם הרבה יותר צונן מכל מקום אחר באזור. עכשיו, תחזית מזג האוויר שלנו אחרי החסות. התחזית בחסות. לפני שדואגים לשופינג בחול, דואגים לבריאות. ביטוחי נסיעות לחול של הראל. תנו להשראה להיכנס. דלתות עבור. אין חדש תחת השמש והיא קופחת, עומס חום כבד גם מחר, גם בשישי, גם בשבת, בראשון. נראית הקלה משהו באופק. זה תיאורטי, כי מ-33 מעלות נצנח ל-31.
ועבור יולי זו רק ההתחלה ללה. התחזית בחסות. לפני שדואגים להצטלם בחו"ל, דואגים לבריאות. ביטוחי נסיעות לחו"ל של הראל. תנו להשראה להיכנס. דלתות עבור. סיימנו, חפשו אותנו בפייסבוק, רומי נוימרק בעברית. התוכניות שלנו נמצאות ביוטיוב, באתר כאן חדשות ובאפליקציה. המערכת כאן מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל 24 שעות ביממה. נהיה כאן מחר, בסביבות 11, עכשיו פרק בסדרה הרצח, ליל מנוחה, להתראות, ביי.